בתפילות של ימים נוראים יש קטע נוסף בתפילה שאנחנו מכניסים אותו ואומרים אותו כמה וכמה פעמים. ראשית אומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למען החילוקים חיים, מבקשים חיים. אחר כך, קטע הבא, מי חמוך אב הרחמן, זוכר יצוריו, ברחמים לחיים. ואחר כך, הקטע השלישי, כתוב לחיים טובים כל בני בריתך. ולאחר מכן, הקטע האחרון, ספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה וישועה ונחמה. יש פה כמה פעמים, ארבע פעמים, מבקשים חיים. מה העניין בזה? למה לא מספיק לבקש פעם אחת? הביאור בזה הוא נפלא מאוד. משל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה לו בן, בן יקר, אהוב, אבל שובב מאוד מאוד. ואולי ממושמע. היחידי שיכל היה להשפיע עליו זה היה אבא. מאבא היה לו קצת מורה. והנה, האבא היה חייב לנסוע למדינת הים, לחוץ לארץ, לעסקים שלו. פנה לאשתו ואמר, אני חייב לנסוע, ולכן אין לי ברירה להשאיר אותך רק עם הבן, תתמודדי איתו. אמרה לו, בשום פנים ואופן, אני לא מוכנה להתמודד איתו, קשה לי, הוא לא ממושמע אליי. הגה האבא רעיון נפלא. קרא לבן שלו, אמר לו, בני, איזה חפץ הכי יקר אתה רוצה שאני אביא לך מחוץ לארץ? אמר לו, מאוד מאוד אני רוצה שעון. שעון זהב. אמר לו, שעון זהב? כן. ואתה יודע מה עשינו עסק? אני מביא לך שעון זהב. מה אתה נותן לי בתמורה? שום דבר. ילד טוב. בתקופה שאני אעדר מהבית כחודש ימים, אתה תהיה בבית הילד הכי נפלא. אבל דע לך, אתה מקבל בתמורה שעון זהב יפהפה. הבן שלף את ידו, אמר לאבא, עשינו הסכם, מזל וברכה. האבא לחץ את ידו לבן ונסע לחוץ לארץ. באמת הבן התנהג למופת. יום אחד, יום שני, לא צייץ, תפקד, מה שאמא אמרה, כן אמא, עשה הכל כדת וכדין. שרד שבוע שלם. אבל איך שנגמר שבת של השבוע הראשון, החזיר ברוורס את כל השבוע מה שלא עשה, למפרע. ועשה צרות צרורות לאמא, מסכנה, בסוף החודש כשהגיע בעלה ממדינת הים, מוצאת אשתו פצע וחבורה מקטריה, הם במתום. כולה שבורה ורצוצה ממה שעשה לה הבן. האבא כעס מאוד. קרא לבן שלו, אמר לו, אתה רואה את השעון הזה שהבאתי? שעון זהב. זה היה אמור להיות בשבילך. אתה לא תקבל אותו. כי תראה מה עשית לאמא, אתה לא תראה ולא תהנה מהשעון הזה. כמובן שהבן ראה את זה ועיניו קלות, אבל מה לעשות? באמת מגיע לו לקבל עונש. לא קיבל את השעון. עבר הזמן, בערך חודש, חודש וחצי, והיה מפגש חברים שבאו לביתו של אותו בן. הבן ניגש לאבא, התחילו הולכים. אמר לו, אבא, באים אליי חברים, האם אני יכול לקחת את השעון שקנית? לא, לא מתנה, רק להראות את זה ככה כאילו, ואני מיד מחזיר לך. אמר, טוב, אם זה זמני, תיקח את השעון ותחזיר. לקח את השעון והראה את זה לחברים, אחרי רבע שעה יחזיר את זה לאבא. עבר זמן, היה איזה חודש אחר מכן, הייתה איזה שבת גיבוש שכל החברים יצאו יחד. פנה הבן לאבא, אמר לו, אבא תראה, אני לא מבקש את השעון מתנה, לא מגיע לי. אבל אפשרי לקבל אותו רק לשבת, יוצאים לשבת גיבוש, אני עם החברים יוצא, ככה לשים אותו על היד. אמר לו, אבא, נו, אם זה רק לשבוע גיבוש, בסדר, אני מאשר לך, תיקח את השעון. לאחר השבוע גיבוש, החזיר את השעון הבן לאבא. עבר זמן, והנה הגיע לא רק שבת גיבוש, אלא הגיע איזה אירוע מאוד גדול משפחתי שחוגגים כולם בר מצווה. פנה הבן, אמר, אבא, עושים בר מצווה למשפחה, אני רוצה לבוא לאירוע עם השעון הזה, זה רק לאירוע ואני מחזיר לך. טוב, רק לאירוע, בסדר, תיקח. נתן לו את השעון גם לאירוע, אחרי האירוע החזיר לו את זה בחזרה. והנה הגיע חג הפסח, ניגש הבן לאבא, אמר לו, אבא, חג הפסח, משהו לכבוד החג, אולי אבא תיתן לי את השעון. כל פעם לוקח מחזיר, לוקח מחזיר, תן לי כבר את השעון, בדיל ויעבור, סלח לי. אומר לו אבא, טוב, נו, כבר כל כך הרבה, קח את השעון, נתון לך. ככה בדיוק אנחנו מתנהלים מול הבורא עולם. אנחנו הרי התנהגנו לא בסדר כל השנה כולה. באים לקדוש ברוך הוא בהתחלה ואומרים לו, ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים למען החילוקים חיים. מה אנחנו רוצים? רק חיים. זוכרנו לחיים, לא משנה איזה חיים. העיקר חיים, שנהיה חיים. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, נו, אתם רוצים רק חיים? לא משנה איזה חיים? בסדר, קיבלת. מיד בהם אחר כך מבקשים. ריבונו של עולם, מי חמוך אבל חמן?
זוכר יצור ברחמים לחיים. תן קצת רחמנות עם החיים. שזה לא רק סתם חיים, אלא חיים קצת רחמנות. זוכר יצור ברחמים לחיים. טוב, אומר בורא עולם, טוב, קיבלת קצת רחמים עם החיים. נדבר התחנה הבאה. אומר, ריבונו של עולם, כתוב לחיים טובים כל בני בריתך. אולי בנוסף לרחמנות, קצת טוב. שהחיים יהיו טובים, מה יהיה? שיהיה קצת טוב בחיים. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, נו בניי, קחו גם קצת טוב בחיים שיהיה. ככה, מיד באה הבקשה האחרונה. בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה וישועה ונחמה, וגזרות טובות נזכר ונכתב. תן לי את כל השפע ואת כל הברכה. זה בורא עולם, אבא שבשמיים. הדיבור אליו, היחס אליו צריך להיות כבן המתחתה לפני אביו. שנזכה לשנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים לאלתר לחיים.